כבוד יושב ראש, אני פה יושב ראש עמותת יד לעולים. אנחנו מייצגים עולים, משפחות שלהם וגם יהדות התפוצות. אנחנו עברנו מכל המתח לפני הטיסות בגלל הבדיקות למתח של התורים. אני לא פה להתלונן, אלא יש לנו פתרון. יש לנו רשימות של עולים שמחפשים את העסוקה. יש אלפים שהגיעו עכשיו בחודשים האחרונים, הם מחפשים את העסוקה, הם צריכים משהו. הם עברו מהמלונות, הם צריכים פרנסה. הם מוכנים לעבור כל הכשרה שרוצים. יש לנו רשימות, פשוט פונים אלינו, תעזרו לנו למצוא עבודה. אנחנו יכולים מחר, מחר, לשבת איתכם מחר, ושהם יעברו... אני הראשון. מעולה. שהם יעברו הכשרה, והם יכולים להיכנס לתעסוקה בשדה באופן מיידי. יופי, תודה רבה, הערה חשובה. עוד משהו? עוד... זהו, פשוט פתרון לבעיה של התעסוקה, וזה ניצחון לשני הצדדים. אוקיי, תודה רבה.